אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם עדיין בירושלים, גם היום באנו לירושלים כדי לבדוק טוב, אולי טעינו אתמול, אולי באמת מה שקבענו לא היה נכון, בואו לבדוק שוב, מה אומרים האנשים כאן בירושלים, מה הם היו מצביעים אם היום היו נערכים הבחירות כאן בירושלים, אם הבחירות היו נערכות כאן היום, מה הם המצביעים, לאיזה מפלגה, בואו נבדוק משאל עם אמיתי לאנשים האמיתיים, לא דרך הסוקרים, לא דרך המתווכים, לא דרך הפרשנים, האנשים ממש הולכים להצביע בבחירות, עם היד שלהם, עם הקול שלהם. בוא נראה מה הם אומרים, כאן בירושלים מתחילים. משאל עם בבקשה. אתם איתנו ערוץ 20, אנחנו כבר עם הנשאל הראשון. חזן יצחק, מה שלומך? בסדר גמור. מה אתה עושה בירושלים? אני מטייל אחרי הסגר שהיה. ובאת לסדר כמה סידורים. יופי, תגיד לי, אם אתה תצטרך להצביע עכשיו בבחירות, למי תצביע? אחד משמעית, ביבי נתניהו. הסבר, נמק ופרט. קודם כל, בוא נתחיל בדברים הטובים שהוא עשה. אני חושב שבזכותו היום אנחנו ככה נושמים קצת אוויר, עם כל, עם כל החיסונים, עם כל השלום שהוא הביא, ואני לא חושב שיש מישהו שיכול להחליף אותו. אין. מי יחליף אותו? אני לא יודע, אני רק שואל שאלות. אני לא עונה על התשובות. אני אומר, אין מי שיכול להחליף אותו אך ורק ביבי, ביבי, ביבי. אז הליכוד ביבי כרגע. אני הליכודניק. מודה לך מעומק הלב, יקירי. יום טוב. לעניין, בבקשה. הלו, מה שלומכם חברים? בסדר גמור, איך... מה שמך? חיים. חיים, למי תצביע בבחירות? האמת היא שאין לי חשק להצביע לאף אחד. אבל אם תהיה עם אקדח, יקירי יוכל ללכת להצביע, מה תעשה? אני אגיד להם נה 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 נה, סתם. אז זה מה שתצביע? אין לי מושג אחי, באמת. נה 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 נה. אין לי מושג, והאמת היא זה די מאכזב כאילו להידרש לשאלה הזאת כל כך מוקדם מהצפוי. כל חודש. משהו כזה. אז אתה לא יודע, פתק לבן. כרגע לא, אני מוכן כאילו לתת הקול שלי למישהו ישכנע, כאילו. אז מי? תן לי מישהו, תן לי! שיתאמצו בשבילנו קצת. אז תן לי מישהו. באמת שאין לי כרגע שום... מה אתה, איך, מה שמך? אני שם שונה כיוון בתעקי. מה, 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 בן כמה אתה? 24. נו, תצביע, תן לי שם. אבל אני חושב שאני אצביע האמת לביבי. ביבי, הנה הוא אמר, לפחות הוא אמר, הוא לא אמר, הוא אמר, למה ביבי? למה ביבי? כי תכלס, רק עליו אני סומך, שייתן לי את העבודה בתור ראש ממשלה גדול, כאילו, ביחס לאחרים. אז אתה ביבי והוא פתק לבן, השותף שלך. הוא מצביע לי. הוא מצביע לביבי, חבר, אתה יודע שהוא מצביע ביבי? אני מצביע למי שאכפת לו מאיתנו. הוא אומר ביבי, החבר שלך. הוא אומר ביבי, כי הוא חושב שביבי אכפת לו מאיתנו. אני לא משוכנע, זה נראה. קח את הזמן, תחשוב על זה בינתיים. נחזור לך גם אם... עצור, אדוני, אל תלך לשום מקום. איך קוראים לך? אבי. אבי, למי אתה מצביע בבחירות? שאלה יפה. מה אתה חושב שאני שואל שאלות טיפשיות? מה השאלה ש... מה תצביע? לביבי. בוא, אתה הפתעת אותי, למה ביבי? כי טוב מאוד. מה רע במדינה בעשור האחרון? יש שיפור. לא יודע, לא רע, טוב. אתה לא רוצה לקלקל מה שכבר עובד? לא. טוב, אז אמרת ביבי. אני חושב שאף אחד לא היה מסוגל להחזיר את האישה הזאת מסוריה כמו שהוא עשה את זה. יש בזה משהו? דוגמה אחת קטנה. מתוך אלפים! מתוך אלפים. אוקיי, מה אתה אומר, אליקי? תודה רבה. מה שמך? אני ישראל. ישראל, בן כמה אתה ישראל? וואלה, אח שלי, אני בן 18. יפה, אתה מצביע בבחירות? בטח שאני מצביע. למי? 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 רק ביבי! אז תגיד, למה אני צריך להוציא את זה בכלל כל כך הרבה זמן? למה? אין על ביבי בעולם. פורקוע, למה? נשמה שלי. אוקיי, נשמה שלך זה טוב. איך קוראים לך? אורי. וכמה אתה אורי? 18 וחצי. אתה יכול להצביע בבחירות? כן. למי תצביע אורי? רק ביבי! תגיד, אז למה צריך להוציא? למה, אבל למה? למה הוא דווקא? כי ביבי יהיה ימיני, אנחנו ימיניים, אנחנו הולכים עם ביבי. הבנתי. אדוני, מה שלומך? ברוך השם. שמך בישראל? בנימין. לבן כמה אתה? 18. למי תצביע בבחירות? ביבי. למה ביבי? כי ביבי, הוא יודע. ביבי. תשובות עמוקות, ממש עמוקות. תשובות מלאות עומק. יפה. אוקיי, הבנתי. איך קוראים לך? רונית. רונית, למי תצביע בבחירות? ברור, רק ביבי. אוקיי, למה ביבי? כי הכי טוב, לדעתי שהוא הכי הכי טוב. הבנתי. הלו, גברתי, סליחה, אממה, איך קוראים לך? שירי. שירי, למי תצביע בבחירות, שירי? וואי, האמת שקשה. תגידי, קשה, קשה, ותגידי, גם לי קשה. לא יודעת אם אני רוצה לנקוט עמדה ב... לא, אל תנקטי עמדה, אל תנקטי עמדה. רק תגידי למי אני מצביע בבחירות. שמאלה.
שמאלה, למי איפה שמאלה? לפיד. אז תגידי לפיד, עכשיו תסבירי גם למה. קשה, קשה להסביר פה בפורום. מה, תשקט חבר'ה, לא להפריע לה. למה לפיד? למה לפיד? לא יודעת, אני כבר הרבה שנים בעד שהוא יעבור לשלטון. אוהבת אותו. אני פשוט חושבת, ביבי עשה דברים יפים, אני חושבת שצריך לחדש ולרענן. לפיד זה התשובה. לפיד זה. לחדש וירענן. כן. קדימה, יש לכם לפיד אחד, בבקשה. מה שמך? מה שמך? אני גיא. גיא, למי תצביע בחירות? למי תצביע? אני כמו אשתי. כמה? לפיד. אז תגיד לפיד, למה אתה מתחמק? למה אתה מתחמק? אבל תסביר למה לפיד, תסביר למה לפיד. זה העתיד, אני חושב. זה העתיד, יש עתיד, יש עתיד. יש עתיד עם יאיר לפיד. כן. יפה, אתם זוג יותר, זוג מעניין. כל הכבוד. רגע שנייה, מה שמך? נעמי. נעמי, מה תצביע בבחירות? בנט. בנט, פוקווה בנט, למה בנט? כי הוא משקף את הדעות שלי, הוא משקף את הדעות שלי. אז בנט, ימינה. כן. הוא רציני. עד עכשיו הוא היה רציני. אוקיי, אז תגידי בנט, למה אתה הולך לסחור סחור? אני הולך בנט, מהתחלה. אז מה, אז תגידי בנט. אתה הולך סחור סחור, לא? אני לא הולך, תגידי בנט, לך בנט. אמרתי לך, רק בנט. לא, בסדר, רשם, תרשום בנט. אלו, גבירתי, שלום, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? אנה. אנה, מה את הולכת להצביע בבחירות? למה אני צריכה לה... לא... צריכה, את רק, אם את רוצה, אם את יכולה לשתף אותנו, אנחנו נשמח לדעת, לא משהו בכוח. לא, אני לא רוצה לשתף, אבל אני רוצה לשתף שצריך ללכת לבחירות, וזה הכי חשוב, וזה הכלי הדמוקרטי היחיד שבידי. זה קורה ב-23 בדי מרץ. נכון. אז מה תצביעי? אני לא אגיד מה אני אצביע. למה? את לא, את משהו אישי נגדי? לא. למה את לא אומרת לי? אני מתעניין בך. אתה מתעניין בי, אבל זה זכותי לא להגיד את זה, ואני לא רוצה להגיד. אוקיי, בסדר, בסדר. אני קוראת לכולם לבוא להצביע. זה ברור. יש לך כיוון אבל? כיוון, כיוון? יש. אני לא אגיד. לא, אבל כיוון, כיוון. אני לא אגיד. את תגידי את הכיוון, תגידי אבל למי... את פחות או יותר חושבת שתצביעי. אתה מענה אותי לשווא, אני לא אענה לך. איי, איי, את קשוחה. מה שלומך? נפלא. מה שמך בישראל? שמי אהובה. אהובה, למי תצביעי? שמי נפש אהובה. את נפש אהובה. למי תצביעי בבחירות, אהובה? נו, נו, זה לא ברור לך. לא, לא ברור לי. לא ברור לי, מה אני אעשה? אני אדם לא ברור. למי שעשה טוב למדינת ישראל. הוא, איך שמו בישראל? לדעתי, בנימין נתניהו. אוקיי, אז ליכוד. פשוט. איך קוראים לך, אדוני? לאם שוז. מה? אותו דבר. מה אותו דבר? שמך. שמך אותו דבר. מה שמך? נפש יוסף. יוסף? נפש, בל. נפש יוסף. למי תצביע? לביבי? ודאי. למה? כי אשתך אמרה לך להצביע לו? אני אמרתי לה. אתה אמר. ולמה דווקא לא? אני אוהד שלו מגיל צעיר, אני איש ליכוד. יפה, אז יש פה... אמרתם את שלכם, מאוד ברור. יש פה אחד שאמרה בנט, בנט, אמרה בנט. בסדר. שמר לכם, מה אני אעשה? לא, סתם, סתם, חס ושלום, חבר טוב. מה שלומך? טוב, מה שלומך? שמך בישראל? כוחי. כוחי? כן. כמו כוכבה. זה לא כמו. כוכבה. מה תצביעי בבחירות, כוכבה? זה סוד. לא יודע, תפסיקי עם זה עכשיו. בטוח לא ביבי. בסדר, אבל מה כן? מה לא? לא יכולה להגיד אבל. תגידי בערך משהו. לא, סוד. כיוון, כיוון! מרכז. מרכז, יאיר לפיד. אל תסחט את זה. לא, אז אמרתי יאיר לפיד. אמרתי יאיר, אמרת מרכז, אמרת יאיר, לא? טוב, מה? שר? את הולכת להצביע שר? לא נא. תגידי ממי שאת רוצה. תגידי מה... תתבייש, אני פשוט... תגידי מה מבאת... אני חושבת שזה נורא אישי ואינטימי, ואני... אנחנו רוצים לדעת משהו אישי עלייך. יש לי בנט, יש לי ביבי, יש לי גדעון סער בבית, כל אחד... נו תגידי. אני לא מעוניינת לנו. יאיר או יאיר או שר? אני לא מעוניינת לנו. אז רק תגידי, אל תעני, אבל תגידי לנו. כוכבה! איזה קשיחות, כוכבה, קשוחה. אוקיי, מאיפה היא הלכה? מי הלך? מה חזר? מה קרה? מה, היה משהו? גבירתי, בואי, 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 בואי. בואי לפה, בואי לפה. איך קוראים לך? אילנית. אילנית, למי תצביע בבחירות, אילנית? אני האמת עוד לא חשבתי על זה. אם תחשבי רגע, בואי נחשוב ביחד. כנראה לליכוד. ליכוד ביבי. למה ביבי? למה בליכוד? בעיקר כי זה מסורת אצלנו מצד אימא. ומסורת לא משנים! נכון, בהחלט. זה חדר אצלנו מאוד חזק במשפחה, ואני מאוד מכבדת את זה. יפה. גם אני רואה תוצאות בשטח. אליי זה מדבר מה שאני רואה. אוקיי, אז זה מדבר וביבי וזה הסיבור. נכון. תודה רבה לך מעומק הלב. תודה, עודד. את מקרינה כל חור ושמחה. יפה. אוקיי, יצרי, שמך בישראל. בוא'נה, זה לא יפה. בוא'נה, אדוני. מה שלומך, אדוני?
תגיד את השם שלך, אתה לא אגיד את השם שלך? שם, רק שם. יונתן בן. יונתן, למה אתה מצביע בחירות? באחדות. אחדות? אבל איזה אחדות? מי השם, איזה מפלגה? מי שאמר לעולם ואי. ברור, אבל אין לו מפלגה. בוא, חוץ... אני לא בוחר. למה? למה? תן לי איזה כיוון, מה אכפת לך? רוצים פה סקר, לא... שלם. אין במה לבחור. איי, באמת, אל תהיה כזה פסימי. זו דעתי, שאלת את דעתי. אתה אומר אפס, לא, פתק לבן. כלום. למה? משהו, שיהיה איזה כיוון. שום כיוון הוא לא נכון. כן. שום כיוון לא קרה. אז אתה אומר, אתה לא מצביע בכלל. ברור שלא. לא, בסדר, אל תכעס עליי. זכותך. אדוני, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? שמך בישראל? מרדכי. מרדכי היהודי הצדיק! למי תצביע בבחירות? למי? למי? למרדכי. אין מרדכי. למי, למי? את האמת שאני עדיין לא סגור על זה. תן לי כיוון, בוא נחשוב ביחד. בוא נתבלבל ביחד. בוא נתבלבל ביחד. נתבלבל ביחד. אין לנו הרבה אופציות לדעתי. והוא והם? ביבי. אז תגיד, למה אני צריך להוציא את השינה? אתה הורג לי את המחשבה. תגיד, תפתור אותי כבר מזה. אתה שם עוד צמנה, מענה אותי פה. זהו, אין מה... ביבי? אנחנו נחזיר את השידור לאולפן כי יש פרסומות, אחרי זה נחזור... מנצח, לא מחליפים. אני לא אמרתי כלום, אני רק שאלתי, אני אומר, מה שאתה אומר זה קבוע. אנחנו חוזרים לפרסומות, מיד אנחנו רוצים לחזור לעוד שאלות ועוד תקים שיחולקו פה, בסוף יהיה פה ממש, ממש יהיה פה אחרי זה, ממש מדגם אמיתי, משאל אמיתי, בסוף התוכנית, ותקבלו את כל התוצאות הסופיות, איזו מפלגה הכי גבוהה, בכמה אחוזים, וכן הלאה וכן הלאה, עד למטה, עד שנגיע לכל התמונה השלמה. זה ייקח עוד כמה דקות פרסומות, וכבר יהיו פה תוצאות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, משאל עם, אנחנו כאן עם העם, לא עם הסוקרים של העם. עם העם עצמו, שואלים אותם למה תצביעו בבחירות. אנחנו עושים פה מדגם אמיתי. עכשיו הבחירות, יש לכם תוצאות, למה תחכו? עכשיו עוד כמה ימים עד שיגיע הבחירות. ניתן לכם את התוצאות כבר עכשיו, לפחות כאן בירושלים. והנה התוצאות, והנה השאלות. שימו לב לשאלות הבאות. אדוני, מה שלומך יקירי? שלום, מה נשמע? שמך בישראל. שבי, מה? שבי, למה תצביע בבחירות, שבי? זה כל השאלה, תמשיך אחרי זה קדימה. רק ביבי. תסביר, רק תנמק ותפרט. אין הסברים, אין מישהו יותר טוב ממנו. אוקיי, אז זה ביבי. סופית ונעול. כן. אוקיי, הבנתי, אני מסכים. כן, כן, תזכור, אוקיי, 100%. איך קוראים לך? רבקה. רבקה, בן כמה את? 19. את הולכת להצביע בבחירות? כן. למה תצביעי? ביבי. פורקוע ביבי, למה ביבי? כי אנחנו ביבי בבית, אין מה לעשות. אתם אוהבים אותו? כן. הרבה שנים כבר. אז ביבי בטוח. רק תרשום ביבי, אמרה. תודה רבה, מרסי, מרסי, תודה רבה. הלו, אקסטראורדינר. שלום, גבירתי, מה שלומך? איך קוראים לך? אוי. מה שמך? אני? מזי. מזי, למי תצביע בחירות, מזי? למי אני אצביע? בנט, למה בנט? אני לא אמרתי לבנט. לא, סליחה, אז למי תצביעי? אני לא. למי תצביעי? היא תצביע או למי אני אצביע? תגיד מה היא, אחרי זה תגיד מה אתה. היא אישה עושה רצון בעלה. אז מה בעלה? אנחנו אליך הפעם על הליכוד, אין ברירה. ביבי! גם אתה ביבי, איך מה שמך? יעקב. יעקב ביבי ומה זה, אתה רושם, חבר, יעקב ביבי ומה זה ביבי. כולם ביבי, אבל למה ביבי? תשמע, הוא סוס מנצח לא מחליפים חביבי. הוא עשה את העניינים, הוא הביא את השלום, הוא הביא את הכל. הוא מביא את הכל, הוא כותף פירות. זה בן אדם שטוב לו, איך שאמרתי, סוס מנצח לא מחליפים, אין לנו איזה משהו אחר, אין אלטרנטיבה. אז ביבי. כן. כן, רשמנו וסגרנו, תודה רבה לך מעומק הלב. סליחה, גברתי, שלום, שלוחה, מה שלומך? מה שמך? אתם ממהר, אני גם ממהר, אני גם מאחר לפגישה. לא, איך קוראים לך? נועה. נועה, בת כמה את? 18. 18, את מצביעה בבחירות? כן. למי תצביעי? וואלה, לביבי. אז תגידי ביבי, למה זה? ערכתי, נסעתי מפה עד לפה, שתגידי ביבי, הלכתי ש... למה ביבי? לא יודעת, כל המשפחה שלי מצביעה ככה. זה קבוע. כן, קבוע. בסדר, תגידי ביבי, הכל, אין בעיה, הכל טוב. סליחה, גברתי, סליחה, אממה, שאלה קטנה, לא, אדוני, סליחה, מה שמך? שמי חיים. בן כמה אתה חיים? 19. 19, למי תצביע בבחירות? אני עוד לא יודע. מה הכיוון, בוא נחשוב ביחד. בני גנץ, יאיר לפיד. אז בני או יאיר? נראה. נותן לי כבל ככה, מה קצת יותר, כי אני צריך... בני גנץ, למה בני גנץ? אני חושב שהפוליטיקה סבא אנשים שכאילו באים לתקוף, באים בעצם, כאילו הרוע בפוליטיקה, אני לא אוהב אותו. ובעיניי הוא אדם שהוא פחות מייצג את, ה,
את ה... איך נאמרת? כאילו את כל המערכת המלוכלכת, המגילה. ויושרה לפוליטיקה. כן, בדיוק. אז לכן הוא קבל ממך הכל. נראה. אולי. טוב, רשמת? בזה, תודה רבה. אדוני, מה שלומך? מצוין, כן. שמך בישראל? ציון, מה? ציון, שאלה קטנה. ערוץ חשוב. תגיד לי, לאיזה מפלגה תצביע בבחירות? אנחנו מצביעים ש"ס. ש"ס של אריה דרעי. אריה דרעי. הרב עובדיה. הרב עובדיה, אריה דרעי. למה? כמה? כי הם עשו את המהפכה, הספרדים. ש"ס. רק ש"ס ורק מרן ורק אריה דרעי. רשמנו, וכל הכבוד. תודה רבה לך, מעומק הלב. גברתי, מה שלומך? היי, בסדר. שמך בישראל? אדווה. אדווה, למי תצביע בבחירות? עוד לא החלטתי. עד כמה? 30. אז את לא יודעת לאיזה כיוון? מה, משהו כיוון? בוא נחשוב. את ביבי? שמך? שלי. שלי, שלי ביבי. ואת? אני עדיין מחליטה... בין ביבי למה? לבנט. אז זו, בנט או ביבי? כן. תני לי איזה כל אחד יותר שלי ככה לרשום ברשימות שלי. בנט. בנט. אז אחד פה בנט, אחד פה ביבי. על האש, על האור, תודה, כל הכבוד. שמך בישראל? אהלן, משה. משה, בן כמה אתה? 18. 18, לא יכול להצביע בבחירות? כן, פעם. מי תצביע ביה? לבן גביר. אופה, הבאת סמוטריץ', למה? העם רוצה שינוי, העם רוצה ממשלת ימין. והוא ימין חזק. ימין בוהק. תקווה של כאן. ימין שורף! זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שהעם רוצה. אז אתה הולך לסמוטריץ' על הציונות הדתית, בן גביר וסמוטריץ'. טוב, אמרת, אתה אומר שאתה רוצה אותו בחדק, חדק. חזק, חזק. כן. שתי חזק, קפה חם רותח חזק. תקווה. תקווה, אוקיי, תודה רבה. שלום, מה שלומכם? לא, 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 אלור, סליחה. אלור, בונז'ור. מה שלומך? How are you? How are you? Good. What is your name? Israel. Israel, my name is Oded, how are you? Nice to meet you. Nice to meet you too. You're going to vote for this election? I don't know anything about it, but... But you need to vote. Yeah. So you have an idea what will happen? I only know Bibi. So you put inside, you vote Bibi. And it could Bibi. If that's what my rabbis tell me to do, that's what I'll do. Okay, and what you will do? Whatever he does. Bibi. Bibi. Okay, what is your name? Meira. Meir. Meira. Oh, Meira and? Israel. Israel and Meira, Bibi, Bibi. No, I say whatever my rabbi tells me to do. Your rabbi maybe will tell you to put something else, like Yadut Torah. I don't know. Whatever I don't know anything, so they know better. Okay, thank you very much. Thank you. Adonai, atzor, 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 atzor. How are you? Shmuel. What are you doing? What are you doing in the election? Yadut Torah, what do you mean? We don't have the right to vote. We have the right to vote. We have a great year. How are you? 27. They told you to vote in Yadut Torah, Rav Kanievski? הרבנים, מה זאת אומרת? יהדות התורה. יהדות התורה. הספרדים ש"ס והאשכנזים יהדות התורה. לא, אין לנו בחירה, יש לאנשים, אנשים בוחרים, אנחנו מצביעים. כל הכבוד, יפה מאוד. איך? שמואל. שמואל הצדיק. שמואל, תודה רבה. כל הכבוד, תודה רבה לך. יצרי גברתי, אל תלכי. לא, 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 את לא עושה לי את זה עכשיו. איך קוראים לך? מה שמך, אדוני? שלום. שמך בישראל? דוד. דוד, מה תצביע בבחירות? אין לי מושג, לא יודע מה אני אצביע. תן לי בערך, תן לי קול, תן לי משהו. כיוון, כיוון. אין כיוון. אפס? פתק לבן. אפס. אוקיי, פתק לבן, אוקיי. הלאה, חבר'ה! וכמה אתה? אני בן 19. למה תצביע בבחירות? איך קוראים לך? אורי. אורי, למה תצביע בבחירות? בטוח שלא לביבי. אז למי כן? אולי יאיר לפיד. רק ביבי! רק ביבי! רק ביבי! יאיר לפיד? יש מצב, כן. אז תגיד יאיר. לא, לא בטוח. כנראה שלא יאיר לפיד. אולי. כנראה. ירון זליכה. בינתיים כן. ירון זליכה אחד, בואנה, ירון זליכה. מה שמך? נועה. כמה את נועה? 19. מה תצביעי בבחירות? מלא. ביבי. למה ביבי? לא יודעת. אמרתי ביבי. אמרת, בסדר, אתה לא צריך לראות את זה, גמרנו. על ביבי, ביבי. כולם ביבי, הלו. וואי, נועה, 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 נועה. איזה בזה. אדוני, מה שלומך? שמך בישראל? שלמה. שלמה, למה תצביעי בבחירות? ביבי. ביבי. שמך? מיכל. מיכל, מה תצביעי בבחירות? בנט. פורקווה בנט, למה בנט? עצמאית. עצמאית, אוקיי, עצמאית, לא הבנתי מה זה אומר. יהודה, מה תצביע בבחירות, יהודה? כנראה בנט, לא יודע. למה בנט? לא יודע, אני ימני, רוצה שינוי. אז ימני זה בנט? אולי, עוד חושב. עוד חושב, אבל כיוון בנט. כן. טוב, תודה, סליחה. איפה אשתי?
מה, איפה, ימד שלך היום? לא, גיבור ילדות שלי. אני גם, איפה, מי זאת הבחורה שהייתה איתך? היא לא מצביעה? את לא מצביעה? את לא מצביעה? איך קוראים לך? תגידי, נו, תגידי לה, זה לא יפה, שמך, שמך, בערך כיוון. מה? בת. קוראים לה בת, מה תצביעי? עדיין לא יודע. בערך כיוון! סתם, בוא נחשוב ביחד, בוא נחשוב ביחד! רגע, נחשוב! בנט, ביבי? מה? סמוטריץ'? מי? ש"ס? אגודה? ביבי, רק ביבי. מה את אומרת? קשה להחליט עדיין. קשה להחליט. וואי, קשוחה. קשוחה, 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 קשוחה. וואי, וואי, וואי. מה שמך, גברתי? לא, אל תלכי, בבקשה, בבקשה, בבקשה. הנה, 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 אוקיי. שלום, אדוני, מה שלומך? שמך בישראל? ג'וזאיה. ג'וזאיה, שם יפה. תודה. מה תצביע בבחירות? בוא נראה. כיוון, ככה, סתם כיוון, אנחנו לא רוצים להציק לך. מה הכיוון? ימין ממרכז. שזה אומר מה, שר? אולי. שר? אולי. אז הוא האיש שיחליף את העסק. אין לי מושג, אבל בוא נראה, אבל אולי, למי אתה מצביע? אני, אשתי לא מרשה לי להגיד. לא מרשה לך? היא לא מרשה לי להגיד לאף אחד למה אני מצביע, כי היא טוענת שאם היא תגיד, אם אני אגיד, היא תעזוב אותי. אז שנינו יהיה בהצלחה. אז אולי שר, אולי שר, אולי שר, לא, אולי שר. אדוני, מה שלומך? בסדר. שמך בישראל? איציק. איציק, למה תצביע בבחירות? אין לי מושג עדיין. תן לי כיוון, משהו, איזה... רחשי לב, רחשי לב, רחשי לב. לא יודע אם אני אצביע בכלל, נראה. אבל אם תצביע, רחשי לב. לא, אני. כלום, אפס? מה אשתך אומרת? לא, למה? זאת לא אשתך? יש לכם כיוון, איזה אהבה. למי הצבעת בבחירות הקודמות? לא הצבעתי. אתה לא מצביע, אני רואה. כמעט ולא. אין לך זמן לזה. לא, בסדר. אבל לא קשור, בסדר. לא, עצי! עצרי! מה שמך? ניצן. ניצן, למה תצביעי בבחירות? לביבי. ביבי, למה ביבי? אם אני לא אצביע ביבי, אמא לא תכניס אותי לבית. אז ביבי, בגלל אמא. הבנתי, תגידי ביבי. אוקיי, תודה רבה. שלום גברתי, מה שלומך? הכל טוב. מה שמך? אסתר. אסתר, למי תצביע בבחירות? לא יודעת. כיוון, כיוון. אין לי כיוון, אני לצערי, אני לפני הניתוח, אני... אוקיי. בבחירות. סליחה, בניתוח בבחירות. אין מה לעשות, צריך להחזיר את השידור. אנחנו צריכים לעשות פעם חישובים גדולים. המחשבון כבר מתחיל לעבוד, לעשות את כל המנדטים, את כל האחוזים. כמה שניות תקבלו פה תוצאות סופיות, מה בירושלים חושבים אם היום היו בחירות, מה היו מצביעים כאן בירושלים. כמה שניות וחוזרים עם התוצאות הסופיות והמשוקללות. אל תלכו לשום מקום. תוכנית שנייה בירושלים, משאל העם עם תוצאות סופיות ומשוקללות, אם הבחירות היו נערכות היום, לא בבחירות, כי יש לנו קצת זמן, אבל בכל זאת כמה ימים לפני, אם זה היה נערך היום ממש בדיוק, מה היו התוצאות כאן בירושלים, פעם שנייה בירושלים, והנה התוצאות לא כך שונות מהפעם הקודמת. כבר אני יכול לומר לכם, 54% הרוב של הרוב היו מצביעים לליכוד, בנימין נתניהו 54%. 12% לא היו מצביעים. פתק לבן, לא היו באים בכלל לקלפי, שזה המפלגה הלא מקבלת שום קולות, 12% אחרי הרוב של ביבי עם 54%. עדיין יש כמה פירורים שנשארו, 7% לימינה בנט, 5% ליש עתיד יאיר לפיד, 5% לשס אריה דרעי, הרב אריה דרעי, 3% למפלגה הכלכלית של ירון זליכה החדשה, ו3% לתקווה חדשה של גדעון סער, ועוד 3% אחרונים לכחול לבן. נראה התוצאות, לפי התוצאות האלה, לליכוד, לביבי נתניהו באותה ממשלה, קלה מאוד להרכיב עם רוב מוחלט, קואליציה מוחלטת, אם זה היה כאן בירושלים היום, לא הייתה שאלה מי ראש הממשלה הבא של ישראל, אותו ראש הממשלה, אותו דבר כמו בחיים הקודמים, דבר לא השתנה. בוא נהיה מחר במקום חדש, עם שאלות חדשות, עם מפלגות, אותן מפלגות, אבל אולי שם התוצאות היו שונות. משאל עם, מקום חדש, נהיה מחר, להתראות בינתיים, ביי ביי, ערוץ 20.